בוקר טוב, שלומי. עכשיו כינסתי אני, סליחה, יש לי מצב. למה רק עכשיו נכנסת? מה? למה רק עכשיו נכנסת? הלכתי לקופת החולים. תהיה בריא. עכשיו הפסקה. כן, עד 10:10. עד 10:10, בסדר. שלומי, היום אנחנו עוברים נושא חדש? לא, לא, מה פתאום? למה? כי סתם אני רק רוצה עוד להבין את ה... לא, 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 לא עובר חיובי, נושא חיובי. חדש. אני כן. גם לא עובר עד שכולם יגידו לי שהם מבינים. אני הבנתי הכל, רק אני רוצה לשלוט בתחומים והזה. של מה? של העלייה והירידה או החיוביות לא, וזה? עלייה וירידה, הבנתי רק את התחומי שלילי וחיובי. אין בעיה, אז אני אעשה את זה עוד פעם. עכשיו אני אסביר את זה לא, עוד פעם. בתרגיל, כשתעשה עוד תרגיל, משהו. בסדר גמור, בסדר גמור, אין בעיה. לא עובר נושא עד שכולם אומרים לי לעבור נושא, שתדע. לא עובר. כן. מתחילים חברים.
שאלה. כמובן אנחנו ממשיכים עם פונקציה ריבועית, זה הנושא. y שווה למינוס x בריבוע ועוד 8x ועוד 7. א', סרטט סקיצה. ב', מצא נקודות, חיתוך, עם הצירים. אז אני אומר, הנקודה A, כמו שאמרנו, A עם ציר Y, B ו-C עם ציר X, כאשר B השמאלית. זה מובן מה שעשיתי פה, נכון? סעיף ג' מצא קודקוד הפרבולה, סעיף ד' ציר הסימטריה, סעיף A ערך המקסימלי של הפונקציה, סעיף ו' ציר תחומי העלייה וירידה, סעיף ז' חיוביות ושליליות, סעיף ח' חשב שטח המשולשים, ABC, שטח המשולש BCD, ושטח המשולש ABC. בבקשה. כמה זמן? 10 דקות, רבע שעה? 10 דקות, כן, 10 דקות. שלומי, D הוא הקודקוד, נכון? נכון, כמו מקודם, כן, דיוק הקודקוד.
כמובן, כל מי שלא הבין, אני פותר את התרגיל הזה עוד פעם, מההתחלה הסבר על הכל. הסבר על הכל. שלומי, בה' ערך המקסימל. ערך המקסימלי של הפונקציה. דרך אגב, איך אני יודע מתי יש לה ערך מקסימלי, מתי... וני אל תענה. היד שלו תמיד ישר הוא מזיז אותה מה השאלה, שלומי? איך אני יודע אם לפונקציה יש ערך מקסימלי או ערך מינימלי? איך אני יודע? תמיד אני שואל, מצא ערך מקסימלי? אני פעם אחת בקודקוד, אומר. בקודקוד. איך? בקודקוד? תקל לוואי. אני רואה, אם אם היא עצובה, אם היא היא פרבולה מחייכת, עצובה, אז אם הערך הפרבולה היא מקסימלי, פרבולה עצובה, אז מה זה אומר? שיש שיש לה לה ערך ערך מקסימלי או מקסימלי, מינימלי? מקסימלי, אם היא נכון, עצובה. נכון, אם היא עצובה, אז יש לה אה, ערך מקסימלי, אתה שואל אם זה מינימלי או מה, בסדר, חשבתי... ואם היא מחייכת, אז יש לה ערך מינימלי. מהמם. זה הקטע. שלומי, שאלה הט, מה כתוב בעברית? באיזה שאלה? חטא או ה'? הט, הט. חטא, לא, ה'.
ערך מקסימלי של הפונקציה. اه סיימתם? לא, רגע, עוד שלומי. לא. אין בעיה. שלומי, שאלה חשוב המשולש ABC ו-BCD ו-ABC? ABC, וכתבתי פעמיים ABC. נכון? כן, אז שנייה אחת, אני אגיד לך למה התכוונתי. בהתחלה זה היה BCD, נכון. ABC, ABC, נכון. ו... ABD, ABD אמר, סליחה, התכוונתי פה ABD. פה ABD, לא ABC, זה ABD. אתה צודק. הראשון זה ABC ואחר כך זה ABD. אז שלומי, לחשב שטח המשולשים ABC ו... BCD ו-ABD. اه أوكي.
אני סיימתי. שלומי, גם בתחומי חיובי או שלילית, שלומי לא פה, יופי. لؤي. ايه ادم. قل لي، بس بدي طالع الشليلي والحيوفي كمان بتطلع على الاكس الشليلي ادم هو والحيوفي. الحيوفي هو اللي فوق اللي تصير لا لا، هو فهمينهم، بس على شو بدي كله بدك اطلع؟ تطلع على الإكس. بدك كله على تطلع الإكس. على الاكس احي، ايوه يعني بالضبط. مثلا تطلع على الحيوفي هو مثلا اكبر بس من ها مش واحد. فاهمينه، بس ها. لا دفك أهون شيء آدم ليك، الحيوفية مش أنت بس ترسم الفونكسيا، بتطلع شو في قبل، شو في فوق التصير إكس مثلا. عرفت؟ ايه. عندك الإكس بيكون أكبر من واحد وأصغر من سبعة، يعني بس تطلع على الإكس شو هي. عرفت؟ ما هي أول شيء بتبلش هي حيوية، بترجع بعد السبعة بتصير شليليت، بترجع شليليت. אני فيش פותר את أهون. התרגיל, אני פותר את התרגיל, אני מבקש מכולם להיות איתי. אני מסביר לאט את כל התרגיל מההתחלה. סעיף א', נתונה הפונקציה y שווה למינוס x בריבוע ועוד 8x מינוס 7. מבקשים לעשות סקיצה. כדי לעשות סקיצה, אני צריך לדעת שלושה דברים. אחד, היא בוכה. שתיים, ה-x קודקוד, הנקודה D, זה מינוס b חלקי 2a, זה ה-x שווה ל-4, سيك 9. يا ويتش. וה-y 9, והדבר השלישי שאני צריך לדעת, זה איפה נקודת חיתוך אפס עם ציר מינוס ה-y, 7. אפס. 0 מינוס 7. עד כאן בסדר? כן. כן. שלושה דברים האלה מאפשרים לי לעשות את הסקיצה בצורה טובה. אז הנה, אני יורד למטה עכשיו. מאפשרים לי לעשות סקיצה בצורה טובה. שנייה אחת. יופי. אמרנו, היא בוכה, הקודקוד זה 4.9, זה נגיד הנקודה פה איפשהו, זה הנקודה D, 4.9, הפרבולה בוכה, והיא חותכת בציר ה-Y ב-0 מינוס 7. זאת אומרת, הפרבולה נראית ככה. יותר יפה כמובן, אבל זה היופי שאני עכשיו יכול לעשות בשעות האלה. בסדר? כן. عتصير اكس يطلعوا 1 و7. עכשיו, אמרנו שהנקודות B ו-C, ה-B היא השמאלית, זאת הנקודה B, זאת הנקודה C, זאת הנקודה D למעלה, והנקודה A היא פה למטה. אז כולם הבינו, הנקודה A, 0 מינוס 7.
הנקודה D, אנחנו חישבנו לפני כן כבר, הנקודה D היא 4.9. B ו-C. B ו-C, עכשיו אני מוצא אותם. הוואי מציאת שלה הנקודות, מציאת B ו-C, 1/7. حط אפס ועל אני הנוסחה. אעשה מינוס x בריבוע ועוד 8x מינוס 7 שווה ל-0, מינוס b פלוס מינוס, b בריבוע מינוס 4ac מחולק ב-2a, מינוס 8 פלוס מינוס 6. 6, לחלק למינוס 2, פעם יצא... פעם זה 1 פעם זה 7. ופעם זה 7. ב7. אז שבע. יופי, הנקודה b זה 1.0, 7. הנקודה C 7.0. מובן או לא מובן עד כאן? מובן. כן, אני שואל את כולם, איפה זה שמס, מובן או לא מובן? يعني חצי חצי. אין בעיה, תגיד לי איזה חצי לא. נתחיל מחדש, אבין, يعني מה? אמרתי במהירה. לא הבנתי. אתה הסברתי במהירה, يعني לא... הסברתי מהר? כן. איך אתה יכול להגיד מהר? עד עכשיו היית בקופת חולים, שעה וחצי היית בקופת חולים, אתה אומר לי מה לעשות, סליחה, זה מצב. אנחנו עושים את זה כבר תרגיל שלישי שאנחנו עושים. כן. אני חוזר. בשביל לסרטט סקיצה של פרבולה, אני חוזר לסעיף א', בסדר שמס? כן. בשביל לסרטט סקיצה של פרבולה, אני צריך לדעת 3 דברים. 1, האם הפרבולה הפוכה או ישרה? לפי דעתך היא הפוכה או ישרה? היא הפוכה. איך אתה יודע שהיא הפוכה לפי מה? על מינוס אקס? מינוס x בריבוע. המקדם של x בריבוע, הנה נכתוב את זה פה, בסוגריים, מקדם של x בריבוע שלילי, לכן היא הפוכה. עד כאן בסדר? כן. הדבר השני שאני צריך לדעת, זה מה הקודקוד של הפרבולה. איך אני מוצא קודקוד, אתה זוכר? רק שנייה. x קודקוד זה מינוס b לחלק ל-2a, זה נוסחה. כן, כן. b לחלק ל-2a. כן. שזה מינוס 8 לחלק למינוס 2, וזה שווה ל-4. נכון. אחרי שמצאתי x שווה ל-4, איך אני מוצא את ה-y? נייצב את 4. נשים 4 ב... נכון, אז זה מינוס 4 בריבוע ועוד 8 כפול 4 מינוס 7 שווה ל-9. אוקיי. אחר כך הדבר השלישי שאני צריך לדעת, זה נקודת חיתוך עם ציר ה-y. אז הצבתי x שווה ל-0. ציר ל-y, למה x 0? אם הפרבולה חותכת את ציר ה-y, אז כמה x שווה? אוקיי. שפרבולה חותכת את ציר y, x שווה ל-0. כשהיא חותכת את ציר ה-x, y שווה ל-0. בסדר. נכון? יופי. אז אלה 3 דברים שעל פיהם סרטטתי את הסקיצה. את הסקיצה, ככה היא נראית. לא מדויק, ככה היא נראית, זה המראה שלה. לא בקנה מידה, לא כלום. רק ככה היא נראית, זהו. עד כאן בסדר? בסדר. תגיד רגע, בטוח שלמה. שם, אין בעיה. תגיד לי, בטוח בסדר או לא בסדר? לא, בסדר, בסדר. יופי. עכשיו למצוא את הנקודות. אם אני רוצה למצוא את הנקודה B ו-C, איך אני מוצא את הנקודות B ו-C? זה על דלטה, נכון? נכון מאוד, נכון מאוד. אני מציב במקום ה-y 0, ומוצא 2 נקודות חיתוך, הנה מצאתי. 1 ו-7. בסדר. אז בסדר. מצאתי את כל הנקודות. קלטתי, בסדר. יופי. זה היה סעיף א'. עכשיו, זה רגע, גם... שלומי, מה? סליחה? רגע, בנקודה A יצא לי 0 למינוס 7. נכון מאוד, מה, אתה לא רואה מינוס 7? בטעות, שלומי לא רואה. בטעות הוא לא רואה. טוב, אני אראה לך את זה יותר טוב. עכשיו אתה רואה?
נו, חשבתי שאני טועה, כאילו. לא, לא, אתה לא טועה, אתה לא טועה. אני כתבתי מינוס 6, לא יודע איך זה בא. מינוס 7, בסדר? כן. יופי. לא, גם כתבתי פה 0 מינוס 7. גם כתבתי פה, הכל טוב. אז עשינו סעיף א', עשינו סעיף ב'. על סעיפים א' וב' יש שאלות? לא. לא. יופי. סעיף ג', מצא קודקוד הפרבולה, יש שאלות? לא. עשינו א', ב', ג'. אני רוצה שכולם יגידו לי, שלומי, הכל בסדר. يعني أعطيك زي רק שנייה. אין עשינו בעיה. עשינו עשינו א', ב', ג'. עשינו א', ב', ג'. מובן או לא מובן? מובן. אני יכול להמשיך? אתם נותנים לי שוב להמשיך או לא? אם הוא סיים להעתיק, אחמד. אחמד, סיימת להעתיק? שנייה. כן. יופי. סעיף ד', אחמד. רק אחמד עונה לי. ציר הסימטריה, אתה יכול להגיד לי מהו? שכחתי מהסמסטריה. ציר הסימטריה זה איפה אני חותך את הפונקציה בדיוק בחצי, חצי, חצי, חצי. שהוא חצי, חצי כאילו. כן. x שווה ל-4. זה ציר הסימטריה. אוקיי. זהו? כן. שאני שואל מהו ציר הסימטריה, או ציר הפרבולה, זה אותו דבר, זהו ערך ה-x קודקוד. במקרה שלנו, x שווה ל-4. שלומי, אפשר להגיד לאחמד כמה מילים בערבית כשיבין את זה? בטח, בטח, תודה, בטח. أحمد، شكرا لك سعيد. فهمت ايه. هذا التير السيمستري هذا هون بدك تطلع على مثلا إذا بتكون هي هذه جبل، بتطلع على الراس تبعها وبشو قيمة إكس، وإذا بتكون بالعكس هي بتطلع كمان على قيمة إكس وعلى راس الجبل من تحت. فهمت علي؟ أمم، فهمت بصير علي. على الكود كود بتطلع على الكود كود شيخ، على الكود كود بتطلع اللقطة اللي بالنص. شكرا لكم شباب. هلا يا غا. בסדר? בסדר. בסדר. יופי, תודה. עכשיו, אחר כך שאלתי, מהו הערך המקסימלי של הפונקציה? אז הערך המקסימלי של הפונקציה, y שווה ל-9. واي شبه لتش. נכון, זה ה-y קודקוד. זה המקסימלי. עכשיו, אתם מבינים מה המשמעות של ערך מקסימלי דרך אגב? אתם מבינים מה המשמעות של זה? כן, כן. לא, כן. זאת אתה אומרת, יכול להסביר. תסביר, כן. אני אסביר. זאת אומרת, מה הפונקציה שלי פה? y שווה למינוס x בריבוע, מינוס y 7. שווה למינוס x בריבוע, ועוד 8x מינוס 7, נכון? כן. כן. אם אני אציב למשל, y שווה ל-10, נגיד אני מציב y שווה ל-10, ואני כותב מינוס x בריבוע ועוד 8x מינוס 7, ואני אפתור משוואה ממעלה, אני אעביר אגפים, ואני אפתור משוואה ממעלה שנייה. אתם יודעים מה אני אקבל בפתרון? מינוס 7? במקום מינוס 7, לא. מינוס 17. אין פתרון אני אקבל, חברים. אם אני אציב במקום ה-y 10, ואני אעביר אגפים, מינוס ואני 17, אנסה כן. לפתור משוואה ממעלה שנייה בתוך השורש
יהיה לי מספר שלילי. למה זה? אני אגיד לכם למה זה. כי אנחנו אמרנו שהערך המקסימלי של הפונקציה זה y שווה ל-9. ואתה מציב y שווה ל-10? מה פתאום? אין פתרון ב-y שווה ל-10. אין מצב ש-y יהיה שווה ל-10. 10 זה יותר גדול מ-9. לכן, הוא לא יכול לקבל ערך 10. 9 מקסימום הוא יכול לקבל. כל מה שמתחת ל9 הוא מקבל. כל מה שמתחת ל-9 הוא יקבל. נכון אפילו מאוד. זה מספר בשלילי אינסופי. ואם אני אציב מעל 9, אין פתרון למשוואה הזאת. ואם אני אציב 9, אז מה הוא ייתן לי? אם אני אציב 9, מה הוא ייתן לי? x שווה ל4. נכון מאוד, בדיוק. אם אני אציב x שווה 9, y שווה 9, אני אקבל x שווה ל-4. כל הערכים שאני אציב מתחת ל-9, אני אקבל שני פתרונות, וכל הערכים שאני אציב מעל 9, אני אקבל אין פתרון. אני אכתוב את זה, אני אכתוב. כל הערכים שאציב במקום ה-y שגדולים מ-9, נקבל אין פתרון. מה זאת אומרת אין פתרון? בתוך השורש מספר שלילי. מספר שלילי. כל הערכים שאציב במקום ה-y שקטנים מ-9, ייתן נקבל שני פתרונות. אם אציב y שווה ל-9, אקבל פתרון יחיד. x שווה ל-4. תעתיקו את זה בבקשה. בסדר? כן. במקום במקום. במקום y.
בתוך מה, שלומי? הסן... בתוך השורש מספר שלילי? איפה? השורש. כן. הדלתא, שאתה קורא לו דלתא. אוקיי. דלתא. ה-b בריבוע מינוס 4ac. כן. זה בתוך השורש. יאללה, אני ממשיך? שנייה. מי נכנס לשיעור פה ואני לא יודע? שמס נכנס. סיימתם? יש לי 2 מילים. סיימתי. טוב. איזה סעיף אנחנו? ו', תחומי עלייה וירידה. אתה צודק. ו', תחומי עלייה וירידה. X אז אמרנו קטן- בתחומי עלייה וירידה מה שמעניין אותי זה ה-X קודקוד. אני X חוזר עוד קטן- פעם. תכתבו, תחומי עלייה וירידה, מה שמעניין אותנו זה X קודקוד. עכשיו בואו נבדוק מה התשובה. מתי עולה, מתי יורדת. אדם, אתה רוצה להגיד? כן, העולה זה X קטן מ-4. יופי, תחכה שנייה אחת, שנייה. עלייה, X קטן מ-4, כן, ירידה? X גדול מ-4. יפה מאוד. שמס, הבנת או לא הבנת? עוד פעם. הנה. שאלתי את אדם, מתי הפונקציה עולה, מתי היא יורדת? אז אנחנו יודעים שעולה משמאל לימין ויורד משמאל לימין. במקרה הזה פה, עולה או יורד? שמס, איפה הלכת? שנייה, אני אדבר. כן, עולה. עולה. ומפה לפה, עולה או יורד? יורד. יופי. אז כל הערכים ש-x קטן מ-4 הפונקציה עולה, וכל הערכים שגדולים מ-4 הפונקציה יורדת. זה מה שאמר אדם. כל מספרים מה? שגדולים מ-4, x גדול מ-4, הפונקציה יורדת, ו-x קטן מ-4 הפונקציה עולה. אוקיי. כן, הבנתי. יופי. אז עשינו גם את ו'. עכשיו, חיוביות ושליליות. אז אני חוזר עוד פעם. חיובי ושלילי, האם הפונקציה נמצאת מעל, או מתי היא נמצאת מעל ציר x, ומתי היא נמצאת מתחת לציר x. אז בואו נסתכל. וגם מסתכלים רק... שנייה, תנו לי להסביר. אני חוזר עוד פעם. חיובי מתי היא נמצאת
מעל מעל. ציר X, ושלילי מתי היא נמצאת? מתחת מתחת. לציר X. אז בואו נסתכל. היא חיובית פה, הנה, היא מעל ציר X, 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 פה כל זה היא מעל ציר X. מתי היא שלילית? הנה, פה היא שלילית, שלילית. פה היא שלילית. פה היא שלילית גם כן. ומתי היא חיובית? פה. אז היא חיובית בין 7 ל-1. בין 7 ל-1. כל הערכים שקטנים מ-7 וגדולים מ-1. מתי היא שלילית? עדה, מתי היא שלילית? קטן מאחד, נכון מאוד, וגדול, גדול וגדול משבע. מ-7. נכון מאוד. עכשיו אני נכון. קלטתי, שלומי, איך אתם מזהים בזה. בסדר גמור. שלומי, עכשיו, פה גם מעניין אותי רק את ה-X, נכון? רק אני מסתכל רק על... איקסים, רק איקסים מעניינים אותי, אני אוהב כן, להבין רק את זה איקסים. ככה, אני אוהב להבין רק את זה. איקסים. וואי, הם לא מעניינים אותי, אתה צודק. הלאה. סעיף ח', אני מבקש לחשב שטח המשולש ABC, BCD ו-ABD. טוב, להיות איתי בבקשה כולם, אני עונה על השאלה הזאת. ABD זה 11 יוצא? אני לא יודע, אני ממש לא יודע. לא יודע בכלל. בסדר. עוד מעט אנחנו נעשה את זה ביחד. אנחנו נעשה את זה עוד מעט. שטח המשולש ABC, אז זה יהיה 6 כפול 9 חלקי 2. 27 סמור. יחידות מרובעות, אתה לא יודע אם זה סמ"ר או לא. بالهندسة نحن لاوي. זה 27 יחידות מרובעות. אני לא יודע אם זה סמ"ר. 6 מאיפה אתה יודע כפול שזה יחידות 7. סנטימטר? 6 כפול 7. תגיד לי שלומי, איך כותבים את זה שנייה אחת. בלועזית? מה אמרת? זה 6 כפול? למה? BC? ABC. ABC, סליחה, אתה צודק, שנייה, חשבתי זה BCD. זה 6 כפול 9, השטח הזה שווה 6 כפול 9, לחלק ל-2, 27 יחידות מרובעות. זה איך BCD. בלועזית, שלומי? שנייה, חבר'ה, שנייה אחת. זה BCD. פה, بي سي دي 6. BCD. עכשיו, מה אמרתם? כן, מה השאלות? איך בלועזית כותבים יחדות מרובעות? בלועזית? כן? מה זה, כאילו באנגלית? כן? לא יודע. بلعزيت شو لعزيت כאילו בסנטימטר אנחנו כותבים CM בריבוע. هون يكتب فهمت قصدك، هون لو يكتب يود حيط سلخاء يود ميم. לא, بس بسأله بالإنجليزي كيف؟ זה יחידות מרובעות ככה קוראים בראשי תיבות, הוא רוצה באנגלית, אני אבדוק לך את זה. טוב, עכשיו שטח המשולש ABC, מי שלא רואה את המשולש, אז אני אעשה את המשולש. זה מינוס זה 7, 6 כפול 7 על 2. 6 כפול 7 21. חלקי 2, נכון מאוד. שטח המשולש ABC שווה ל-6 כפול 7 לחלק ל-2, 21 יחידות מרובעות. יש לי כאילו פה גובה חיצוני. נכון מאוד מה שאמרת, גובה חיצוני יש לנו פה. אחר כך שאלתי על שטח המשולש ABD. אז הנה המשולש הוא ממש מוזר, אבל הוא עדיין משולש. ABD. נעבוד על השיטה שלמדנו מקודם. אתה צודק ב-100%, זה מה שאני אעשה. זה מה שאני אעשה. שטח המשולש ABD, אני עושה את זה לפי השיטה שלמדנו, עם הקודקודים. אתם זוכרים? כן. כן. אז יאללה. שטח המשולש ABD. שטח, אני כותב פה, חישוב שטח המשולש ABD בעזרת
קודקודיו. אני שכחתי את זה. אני אזכיר, לא קרה כלום. הקודקוד A, 0 מינוס 7. לא, לא, עכשיו נזכרתי, כן, כן. הקודקוד B, פסיק הקודקוד אפס B, 1.0 ו4.9. ו4.9, ואני מסיים עם אותו מינוס קודקוד שבע. שהתחלתי איתו. עכשיו באלכסון אתה... עכשיו אני עושה שני שטחים של משולש ABD שווה, הכל בערך מוחלט כמובן, ומתחיל להכפיל. 0 כפול 0, אפס. 0. 1 כפול 9, 9. 9. 4 כפול מינוס 7, מינוס מינוס 28. 28. מינוס 28. הולך עכשיו לאלכסונים השניים. מינוס 7 כפול 1, מינוס 7. 0 כפול 4, אפס. 4. 0. 0. 9 כפול 0, אפס. 0. כמה זה מינוס 7 ועוד 0 ועוד 0? מינוס 7. מינוס 7. וכמה זה 9 מינוס 28? מינוס 19. מינוס 19. כמה זה מינוס 19 מינוס מינוס 7? מינוס זה פלוס 19 7. פלוס 7. אז חבר'ה, אני שואל משהו, אתם צריכים לענות לפי מה שאני שואל. מינוס 12. כמה זה 12. מינוס 19 מינוס 7? זה 26. 12. מינוס 26. 12. מינוס 12. מינוס 12. ובערך מוחלט מינוס 12? 12. פי 12. 12. נכון מאוד, הערך מוחלט שווה ל-12. אז כמה זה שטח אחד של משולש ABD? חלקי 2 6. נכון מאוד. 6 יחידות מרובעות. שלומי, תעלה למעלה, אני רוצה להעתיק את השטחים. את השטחים האלה. شو يا شباب شو عم بيصير مع أصلان؟ يلا أبس. שלומי, יש משהו חדש היום? לא, למה? נמאס לך מהנושא הזה? כן. מי זה מדבר, שדי? כן, אם אין משהו חדש, אתה יודע יכולים מה, אני ללכת? מוכן לעשות איתך עסקה, שדי. איתך אבל. כן. אני יודע שנמאס לך, ואני חייב להיות איתי, אין מה לעשות, זה המצב. בזום אני לא רוצה לאבד פה אף אחד. לא, כן, זה הזכות שלהם גם, אבל אם אין משהו חדש, אין בעיה, תקשיב. יכולים ללכת? לא, ללכת לא, אבל מה שכאן אתה יכול לעשות, תפתח את החוברת בבקשה, עמוד 324. רק שנייה. جدديها כן, مصر. שלומי. פתחת עמוד 324. לא, שנייה. 300. الحبيت שדי? شباب على التليفون صح؟ איפה, זה- שדי? כן. אמרת לי, שלומי, זום קשה לי ללמוד, ותסתכל איך אתה מבין טוב מאוד בזום. כן. טוב. עמוד 324,
כן. אתה צריך לפתור את כל העמוד, חוץ מתרגיל 35. את תרגיל 35 לא צריך לפתור. כל העמוד, חוץ מ-35. אין בעיה. מצידי עכשיו תלך לצד ותפתור את זה לבד, בסדר? מישהו עוד בסדר. רוצה? מישהו עוד חושב שהוא מבין וזה מיותר לו מה שאני עושה עכשיו? אני כיף לי להיות פה, אבל גם אני שמח שכיף לך, אז תמשיך להיות פה. אז תמשיך להיות פה. שדי, אתה לא רוצה להיות פה עכשיו? לא, אני אעבוד על זה ויהיה יאללה, איתך אין גם. בעיה. גם זה גם מה וגם. שאני עושה עכשיו, דרך אגב. גם זה מה שאני עושה עכשיו. בסדר. יאללה. כולם לפתוח בעמוד 324 בחוברת. רק תשאיר לי על השטח הזה, כן. איזה עמוד נפתח? עמוד 324. ואני מבקש לפתור את תרגיל 31. פה אני חושבים? סיימתי, שלומי, כן? יופי, יאללה. עמוד 324, שמס אתה מבין אותי, נכון? כן, כן. עמוד 324 לפתוח, תרגיל 31. בבקשה, יש לכם 10 דקות לפתור את התרגיל הזה. כמובן, תעשו סקיצה, תעשו הכל.
שלומי, יש לי שאלה. שלומי,
ב-32 בגימל, יש שמה, איך זה הולך? הוכח שהגרף של הפרבולה אינו חותך את ציר ה-X. אני פשוט מגיע למינוס בשורש, רושם אין פתרון, ובשביל לקבל את הניקוד, וזהו. כן? נכון, זאת אפשרות אחת, ויש עוד אפשרות. אם לסרטט. תחשב את הערך המינימלי של הפונקציה, כן, נכון. אתה תראה שהוא יותר גדול מאפס. אז זה גם מתקבל. כן, שתי הסיבות שאמרת. שלומי, מה זה הגרף של הפרבולה? הגרף, זה השרטוט. הגרף הפרבולה זה השרטוט. זה מובן? כן.
שלומי, מצאת שערי הקודקוד זה הקודקוד, נכון? הנקודות. קודקוד, כן, שהוא הקודקוד, X ו-Y כאילו. شباب، شطح المشولاش بيطلع فواصل. وين فوق؟ أنا يطلع 31. معي 35. لا، أنا يطلع معي لا 35. بيطلع ب31. إيه، أنت 35. بدك إزار لنقطة اللي لا على بيطلع اللي عوال 42 مش أخي. للكود كود. كيف مش 7 ب10 على 2 أخي؟ 7 ب10. أنا هيك طلع معي أيوة نفس إيه. لؤي. أنتوا شو اللي أنتوا هو؟ أخذتوا على الكود كود، هو مش على الكود كود، هو على محور واي. لا بيطلع لا، 42.87. بس هو قال لك الشطح المشولاش يعني خياب على الكود كود انت. لا مش على الكود لا، ما كود، أنت أنت معك على هون نقطة، على الطول نقطة هي اللي على المحور واي. معك الضلع وعلى الجوفة أخي. إيه مش على الكود كود، أنتوا أز... حسبتوا على 16.5، هو على لا 10. ليك بدك تحط على الإلي حسب المينوس 1.5 بالأقواس. أنا كان طالع لي 16.5. ايه، لا وبيفعل طلع الواي تبعه. هو لك الاكس بيفعل هو بس كود هو تحط 16.5، بس انت ما لكش علاقة فيها، ما بدكش تطالعه فيه، وانت بدك اي بي سي، الاي هي لا 10. مو حياة الطلعة عشان جوفا أخي. انت بدك الجوفا هو ايه اخي، مش الاكس في الجوفة الكود. هو 10. الجوفة هو 10 10. هو. طلع السرتوت اللي بالسؤال. מה זה ב-34? لوزي ب31. או 31? والله بعرفش، يعني بتوقع حلل صح، هسه بنشوف. بس طلع السرتوت اللي بهذه اللي بعثوها على الجروب دغري بتفهم شو قصدنا. انا متوقع انه نيكودا ايه هي هذه اللي على تصير واي. يومي אני רוצה להבין ايوه هي. ב-32 בבית, מה הוא הערך הגדול ביותר שהפרבולה יכולה לקבל? אז למה הם מתכוונים? איך מקסימלי? ערך המקסימלי. כן. איך אני יודע בלי שרטוט? כי פה יש מינוס, אז זה יהיה הפוכה כאילו, נכון? אז זה נכון, מקסימלי. נכון. מה שלומי הון? اسألوا يا شباب. שלומי, יש לי שאלה. בבקשה. ב-31 רוצים מהמשולש ABC. כן. אם נציב ה-X אפס במשוואה או נעשה קודקוד לנקודה לא, A. הנקודה היא זה לא קודקוד. הנקודה היא זה נקודת החיתוך. هي מה בסדר. קרה לך? אתה לא שם לב? נכון? לא רكزתי מאוד. אה? טעיתי والله. לא קרה כלום, אבל הבנת עכשיו? כן, כן. אז 35. عن شو سألت؟
عن اللي كنا عم نناقش عنه. الكود صح معنا، اللي هو بيطلع ناقص 12.25، بس هي مش على الكود يعني شدها المشولاش بيطلع 35، نفس ما قالوا شادي وآدم. شباب شو شرح جيمل ب 32؟ شو القصد يعني؟ بدي اثبت انه شو. أنا ما فهمتوش، ما حلتوش قمزت. شلون يعني خلص صبغت جيمل ب 32. כן, מה הכוונה? תראה, מצאת ערך מקסימלי של הפונקציה? כן, זה -3. יופי. זאת אומרת, הפונקציה נראית ככה, נכון? נכון. יש לה ערך מקסימלי שכמה הוא שווה אמרת? -3. יופי. ערך אפילו היא מקסימלי לא של נוגעת הפונקציה, בציר X. הערך מקסימלי של הפונקציה זה y שווה ל-3. נכון. כן. עכשיו תגיד לי, אם הפונקציה חותכת את ציר ה-x, מה הערך של ה-y? אם הפונקציה אפס. חותכת את ציר אם ה-x, הפונקציה ה-y חותכת 0. את ציר נכון. ה-x, הערך של הפונקציה כמה הוא שווה? Y0. y y 0. שווה 0. שנייה אחת בבקשה חברים, שנייה אחת. ليك هي אפילו مش دقة بالتصير. هي مش دقة، بس قصدي شو القصد، انه كيف بدي احيخ شو بدي اكتب، فهمت قصدي؟ آه. انه فهمت ان هي قصدا انه مش دقة، بس ليش؟ هون السؤال. بتوقع بقى تكتب انه هي لو نوقعت بتصير اكس، ام هي نوقعت لما تسيب الواي الواي صفر. اف. اتوقع هيك. او يمكن بدك تكتب كي ام هي نوقات هواي شغال افس لو -3. ايوه ايوه هالقصد. معقول. حليته كل وظيفة الهندسي ولا بعد؟ ماني ما حليتش شيء وبديش حل شيء هاي. أنا بعدني مش فاهمين على سوا، عشان هيك حتى أفهمهم على الآخر. شو كل مرة بتنفضنا 6 7 أسئلة يا زلمة. خلاص بنحل معه بالصف وبزيادة. من هي مجزمة. ماني فاهمين كل شيء يا أخي، ما بعرفش أكتب. ما هو بدك الزوم منيحة هيك، بس بدك تكلوت، بدك هيك كم درس تكلوت كل شيء على الآخر، مش مثل يعني بالصف تكلوت دغري يا شاطر أخي. جد أيوة في أيوة. صورات الكتيبة كثير صعبة هاي، وتكون دقيق بدكش تنسى شيء يلا علمك بكلها شهرين يا شباب. يا الله الوقت كيف طاير. نحن مش الأول 7. نحن 30 سنة، 30 ستة. بس الزلمة عندنا دخلنا شغل ايه شهر 3 أشهر. 6 الامتحانات، فيش نبطل نروح على المخلدة، بس بدنا نرجع على الخوم هيك شوي ونقدم الامتحانات، فهمت قصدي؟ آه. إن شاء الله إن شاء الله ننجح. يعني والشباب الطيبة أنا 6 7 مواد. اسم الله. ماني بس رياضيات الحمد لله. إجا أنت بميوت، شلون يا أنت بميوت؟ במיוט, כן. מכיוון שמצאנו שהערך המקסימלי זה y שווה ל-3, וכשהפונקציה חותכת את ציר ה-x, ה-y שווה, אם הפונקציה חותכת את ציר ה-x, إذا ה-y هي שווה شغال ל-0, زي ما שאנחנו ו-0 גדול מ-3, אז היא לא יכולה לחתוך. עד כאן בסדר? כן. זה אפשרות אחת דרך ההבנה של ערך מקסימלי של פונקציה. אפשרות שנייה לפתור את אותו סעיף. הם כותבים הוכח. הוכח, תציב y שווה ל-0. תציב y שווה ל-0 ואתה תראה שאין פתרון. הבנת או לא הבנת? הבנתי. יופי.
אנחנו יכולים לכתוב אם היא חותכת בציר ה-x, ה-y שווה ל-0. תכתוב גם את התשובה הזאת שנתתי, וגם את התשובה הזאת תוכיח. בסדר? כן, הנה. עכשיו תציב y שווה ל-0, ואתה תראה שכשאתה מציב y שווה ל-0, אין פתרון לפונקציה. אז אפשר לכתוב את שתי הסיבות לכתוב, גם את ההבנה וגם את ההוכחה המתמטית. אה, אני יכול לכתוב אם אני אציב y שווה ל-0 יקבל m פתרון. כן, כן, ותציב y שווה ל-0 ותראה. בסדר. y שווה ל-0. قصد عبر هو قصده شادي نعملهم على النسخة، يعني نعمله على إذا النسخة. تحطهم على النسخة بيطلع معك تحت الجذر مينوس. ليه مينوس. اللي هو أي يمكن نعم مثل درس الفيزياء. لا صفحة اليوم 40. صحصح اليوم. والله حد يكستها المتي تخليك مرنب شرف. والله أنا بسحسب متي من أول ما فقت. أنا قش ولبن اليوم. يزار شو عم تفصل. يضاربوا القش ولبن. شكله راح يدعى في صحن مقلوبي. شو مرشتاي مخلصني.
איזה תרגיל אתם? אני 33. יופי. את 35 לא צריך לעשות. לסיים את העמוד וזהו. רק לסיים את העמוד. עד 37. זה שיעור בית? כן. כן, אני איתך. شادي، اه. سؤال 33,000 بيقول لك بدك تطالع A و B و ايه. C. هسا فيك تطالع A و B بلا ما تسرتيت، بس كيف مثلا هسا طلعت معي A 5 و3؟ طيب، ايه. كيف بدك تعرف لأي زاوية؟ خيفت تسرتيت يعني من البداية، كل تمرين لازم تسرتيت وتطالع على الكود كود وهيك. شين لا يزيو. قصدي انه ما فيهن بدهم هسا A و B. هسا A و B هن يتقاطعوا مع X، يتقاطعوا ايوه مع X، الواي صفر. بس عملت النسخة طلع معي 5 و3. مزبوط. ايه والسي. بالسرتوت أنا كنت أعرف شو هو أي ال A وأي ال B، عرفت حسب السرتوت يعني. ايه. هن ثانية. ليك إيه. A و B، هن انه فيش شيء محدد، يعني انت فيك تحط اي وحده بدك A واي وحده B، عرفت كيف؟ هي اما بالظبط. وحده منهم 5 وحده منهم 3. أيوه. والسي هي التقاطع مع محور واي، يعني الاكس تبعها صفر، اما مبين لك انه 15، عرفت كيف؟ إيه، لا التقاطع مع واي إيه مبين. والعرخ المينيمالي هو -1. وسي حيث صديت متساعدها عرخة كتان. وبيت بدك تطلع الكود كود يعني صح، لحتى تطلع على عرخ كتان. ايه.
شباب سؤال 32 جيمل. شو طلع معكم؟ كيف حلتوا؟ لك أي شير هون. شو؟ ها الشرح اللي قدامك. ايه. هذا السؤال قيمة. جيم. إيه، الكود كود طلع معي يعني شادي 4 ومينوس 1، يعني العرخ الكتان أكثر شيء الإكس يساوي 4. لا، -1. -1 يعني الواي قصدا. أيوة. بني כן, ב-34 איך מצאת A ו-B? מה הצבת? A ו-B, שנייה אחת, 34. אתה מציב y שווה 5 במשוואה, כן? מעביר אגף, פותר כמו משוואה ריבועית. מבין אותי? הבנתי, כן. ואני אסדר את זה ויצא לי אחד במינוס ואחד בפלוס. ויצא לך, לא, לא יצא לך, כי של יצא האקסים. לך משהו אחר. יצא לך כן, אחד במינוס, אחד בפלוס, אבל לא אחד ומינוס אחד, כאילו. כן, הבנתי. תודה. כן, חברים, אני איתכם. כן, ما מה הייתה השאלה? لا، شادي سألت فيني بصير. شادي شو طلع معك الكود كود بي سي بألف؟ ازاي بي سي هي الكود كود طلعت معك 0 و1؟ في سؤال هذا.
34. الإكس كود واحد مينوس واحد. الإكس كود مينوس واحد. صح، مينوس واحد. مينوس واحد مينوس ستة. مينوس 6. بس تحط شوي. طلع معي مينوس 4 يا زلمة. شوي. شاري، هون بدك تحط القوس، بتوقع غلط معك. هون بدك تحط القويس لأنه هو رقم مينوس، مش النسخة مينوس. ما هو لأنه الرقم مينوس. חברים, אני מבקש שיעורי בית, תשימו לב, 33, 34, 36 ו-37. בסדר. בסדר? שלומי, כן, בבקשה. כשאני רוצה להציב מספר שלילי בנוסחה, אבל הנוסחה ה-x והריבוע הוא לא שלילי, זה x, אני שם בסוגריים? לא, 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 לא. תגיד לי מה לכתוב, תגיד לי מה לכתוב, ואני אציב יש לי, יצא לי ה-x קוד מינוס 1. x שווה למינוס 1, יופי, ואתה רוצה אני להציב אותו רוצה באיזה תרגיל? ב-34. 34, y שווה ל-x בריבוע ועוד כן, 2. אני שם סוגריים, נכון? בטח, אז בيطلع מינוס 4 شادي. בטח, איזה שאלה. מינוס כן, 4. ופה זה y ש-x שווה למינוס 1, זה יהיה שווה מינוס 1 בריבוע, ועוד בלי- 2 כפול מינוס 1, מינוס 3. כי לי יצא מינוס 4 ולשאדי מינוס 6, אז בלי לא, סוגריים לא, לא, זה מינוס 4 6. זה התשובה. מינוס 4. כאשר מציבים מספר שלילי בתבנית, נשתמש בסוגריים. בסדר? ואם היה לי סתם דוגמה, y שווה למינוס x בריבוע ועוד 2x פה מינוס בלי 3, סוגריים. פה אז בלי אני, סוגריים. לא, שנייה אחת. אז אני עושה y ש-x שווה למינוס 1 יהיה שווה מינוס של התבנית, ואז אני פותח סוגריים מינוס 1 בריבוע ועוד 2 כפול מינוס 1 מינוס 3. מובן או לא מובן? מובן. תעתיקו את שתי הדוגמאות האלה. הנה דוגמה אחת, דוגמה שנייה. יש פה נטייה להתבלבל בחלק הזה. שלומי, מתי לא שמים סוגריים? אם אתה מציב מספר חיובי, אם הייתי מציב 1 למשל, נגיד הייתי מציב 1. תמיד שיש לי מספר שלילי אני שם בסוגריים בו. כן, בסדר. כן, שאתה מציב. גם אם יש לך שבר, דרך אגב, גם שבר תשים בסוגריים. כי יש מחשבונים שלא מבינים טוב את השבר. גם אם יש לך שבר, נגיד 3/4, אז זה יהיה 3/4 בסוגריים בריבוע, ועוד 2 כפול 3/4 מינוס 3. בסדר? בסדר. בתרגיל 37 סעיף ב', שלומי, בתרגיל 34 B ו-A אנחנו יודעים שה-Y שלהם 5, נכון? איך אתה יודע? כי הנתון Y שווה 5, הישר. כן, ואיך אתה יודע שזה גם A וגם B? מהשרטוט. כי זה Y נכון, כן, אתה צודק. כן. כן.
אז אני רק מציב את 5 במקום חמש. ה-y ומוצא 2 איקסים. נכון? נכון. איך יופי. מנמקים בגימל של 34? האם ערך הפרבולה יכול להיות שווה למינוס 3? תציב מינוס 3 בזה במקום ה-y. זהו. כן, ותפתור ותראה אם אתה מגיע לתשובות. כן, לא, אני מגיע. כן. אתה מגיע, יופי, אז כן, אתה מגיע, תגיד להם, כן, הפונקציה יכולה לקבל y שווה למינוס 3, הנה, ואני אגיד לכם. הראיתי לכם. זה מה זה מובן אבל? או לא מובן? שדי. 34? כן, ברור. כן, ברור. ב-37 סעיף ב', אני רוצה, כי לא רואים פה את הסעיף, זה חשב את השטח של הטרפז ABOC. תכתבו בבקשה 37 ב', חשב את שטח הטרפז ABOC. מה נעשה שלומי עוד פעם? ב-37 סעיף ב', 37? סעיף ב', לא רואים אותו, תשים לב, לא רואים אותו. אתה רואה? רק שנייה, לא רואה, לא. את סעיף ב' לא רואים. מה כתוב שם בסעיף ב'? בסעיף ב'? לא, מה כתוב? חשב את שטח הטרפז ABOC. ש... شادي ايه بي واي ب 34. טרפז ABSE. ايه بدك تحط يعني 5 يساوي اكس تربيع زائد 2 اكس ناقص 3. ايوه. قديش بيطلع معك؟ 2 - 4. ليش كيف بيطلع معك اكسين؟ ما انت بتنقل يعني بتستدير وتاب بتصير اكس بريبوها زائد 2 اكس - 8. بصير عندك اي بي سي بتعمل هذه شوي. النسخة. ما هي بيطلع. مش لازم تكون يساوي صفر. ايه ما هو انت بتجيب الخمسة على المجبر. ايه بتصير مينوس 3 مينوس 5. بصير اكس بريبوها زائد 2 اكس - 8. ما أنا جبت الخمسة صارت مينوس. اه صفر يساوي اكس تربيع زائد 2 اكس مينوس. شטح ترابيز ABSE. يا شباب شلومي. ايه شيء تحت الترابيز. ABSE. بعرفش. ها النيكودات اللي بيطلعوا لك 4 نيكودات اللي هو مشانيش هون. ABOC. طلع معك 2 و4 صح؟ 2 مينوس 4. ايه طيب يساوي ايه؟ 4 5 تساوي
ألف السبت. חברים, מה שאני מבקש, כמו שאמרתי, עמוד 324, לפתור את כל התרגילים חוץ מ-35, בסדר? כן. והשיעור הבא יהיה ביום שלישי בבוקר. בסדר. יום טוב. יום להתראות טוב. חברים, ביי. ביי. ביי.